אני אגיד לך. שלום ענת. שלום קובי. בואי תציגי את עצמך. שמי ענת לנדאו, אני גרה בחולון. אוקיי. רציתי לשאול אותך כמה שאלות בשביל הצופים שלנו. מה דעתך על שיטת ההרזיה והחיתוף של דוקטור קובי עזרא? השיטה מצוינת, עובדת, רואים את זה אחרי 3 שבועות. לפי ניסיון שלך, בוא נגיד, העירו לך, נתנו לך, אמרו לך, השתנית, קרה מה? אחרי 3 שבועות, בפעם הראשונה שהגעתי לדוקטור קובי, אנשים ראו, ישר שאלו אותי איפה עברתי את ההזיה, איפה עשיתי את זה. רזיתי 20 קילו, זה משמעותי היה לגביי, ועשיתי חיתוב עם שיטה מסוימת, עקבית. אוקיי. מה דעתך על דוקטור קובי עזרא בגרותך איתו באופן אישי בקליניקה? האיש אמין. אוקיי, יש לך עוד משהו להוסיף? קובי עזר לי באופן אישי להפוך משמנה לרזה והגשים לי חלום ילדות. בפעם הראשונה שהגעתי לה והיה לפני 5 שנים, ועד היום אני נעזרת בו ולא יכולה בלי שיטת התזונה שלו שעושה טוב לגוף. אוקיי, ושאלה אחרונה, כיצד מרגישה לאחר שרזיתי התחתר מבחינה נפשית, מבחינה רגשית? פשוט השתניתי, נהייתי צעירה ב10 שנים, אנשים מחמיאים לי, שואלים איפה רזיתי ואיך רזיתי, וכמובן בליווי של ספורט זה החיים שלי, אבל זהו, אין כמו המחמאות וההרגשה האישית. טוב, במקרה שלך רואים את זה כבר, זה ניכר לעין, אז תודה רבה לך ענת, ולהתראות, ביי. תודה. שלום מונית. שלום. בואי תציגי עצמך כלפי המצלמה. שמי מונית, אני בת 25, איזה 25, 33. לא יותר, אוקיי. נראית כמו בת 25, אבל זה כבר, על זה אין מה להתפקח. מתל אביב. מתל אביב, אוקיי. מה דעתך על שיטת ההרזיה והחיתוף של דוקטור קובי עזרא? קודם כל השיטה שלו מעולה. אני ירדתי יותר מ-10 קילו, באחוזי שומן הכל הראיתי, והשיטה שלו הייתה פשוט מעולה, ואני הייתי ממש מעולה. קיבלתי הערות מחברים, חברות, אמרו לך וואו וכאלה דברים? החזיתי, מי לקחתי את התוכנית הרזיה, והמלצתי להם גם. אוקיי, ואיך הרגשת מבחינת הכושר, הסיבולת שלך ודברים כאלה? גם הרגשת, כלומר, הטבות נוספות בכלל, בלי שום קשר למראה היותר טוב, הטבות בריאותיות, למשל תחושה של כושר יותר, או בעליכות? כן, יותר קלילות, יותר כושר טוב היה לי, וזה. מצוין. מה דעתך על דוקטור קובי עזרא בהיכרותך איתו באופן אישי בקליניקה כאן? חוץ מזה שבעלי מכיר אותו, הם חברים מאוד טובים. כן, באופן אישי אפשר להגיד, נכון. כן, ואני חושבת שהוא בן אדם מדהים, מקסים, הוא עזר לי הרבה, וזה. בשמחה. תודה רבה רונית. תודה. ביי ביי. שלום. שלום. בוא תציג את עצמך בפני הצופים שלנו. קוראים לי צלין, אני בן 41, אני מכפר מעש. אוקיי. מה דעתך על שיטת ההרזיה והחיתוב של דיאט וול של דוקטור קובי עזרא? בוא נגיד שמה שהתחלתי איתו, כל חיי השתנו מבחינת בריאות, מבחינת גוף, כאילו שינוי מטורף. איך הרגשת שינויים בגוף? קיבלת הערות, חברים, אנשים? הערות, חברים, סביבה, הרגשה פנימית הרבה יותר טובה. מצוין. מה דעתך על דוקטור קובי עזרא בקירותך איתו באופן אישי בקליניקה? שירות מדהים, אני כבר 2 שנים בערך מתאמן איתו. משתפר, מתחזק, גדל. מתחזק, גדל, עדיין לא מספיק פה. אוקיי, מצוין, אוקיי, תודה רבה, להתראות. ביי. שלום. בואי תציגי את עצמך לצופים שלנו. קוראים לי טל, אני 27, חיילת הולדת. אוקיי, מזל טוב. רציתי לשאול אותך מספר שאלות. מה דעתך על שיטת ההרזיה והחיתוב של דוקטור קובי עזרא?
שיטה מדהימה, אני יכולה להגיד שניסיתי באמת הכל, הייתי באופן של קופת חולים, והייתי בשמוע משקל ובסטודיו C, והייתי אצל דיאטנית רגילה, לא, הייתי יורדת קילו שניים וכל שבוע ככה נאבקת פה 100 גרם ועוד 200 גרם. ופעם ראשונה באמת, באמת בחיים שהצלחתי וירדתי ב4 חודשים 10 קילו, שזה משהו שאפילו אני לא ציפיתי, הייתי בטוחה שאני אוריד משהו כמו 5 קילו, כי זה מה שחשבתי שאני אוכל לעשות. קיבלת גם מסובבים וזה? וואי, אני... התחלת לספר לי על הקטעי וידאו שראית של החתונה שהיית, של החתונה של... הסתכלתי בדיוק בחתונה שהייתי לפני שהתחלתי את הדיאטה ועולם אחר, כן, עולם אחר, כן, שהיא גם הייתה אצלך. פשוט מדהים, באמת, כאילו, כי... אם את נדעמת מהתמונות שאת ראית שלך, אז זה הדבר הכי חשוב. אני יכולה להגיד מהשבועיים הראשונים, שכבר בשבועיים הראשונים ירדתי 3.5 קילו, שזה... כאילו, כבר, מאז לא הפסיקו המחמאות, ובאמת, אנשים כאילו שואלים אותי, ומה את עושה, ומה זה, ואני... תוצא להם תרטיס ביקור, לכו לך פחות לא ביד פרש. כן, זהו, אני אומרת, אין... אוקיי, אוקיי, מדעתך על דוקטור קובי עזרא בקירותף איתו באופן אישי בקליניקה? מדהים, מישהו שבאמת אפשר, אני מתקשרת, כל פעם שאני מתקשרת, כל פעם שאני שולחת מייל, אז יש לי באמת מענה מהיר ו... וככה יש לי למי לפנות, ואם זה, יש לי שבוע שפה שאני טסה לחול, או שבוע שאני יודעת מראש שיהיה לי יותר קשה, אז אני יודעת שזה ישר, זה בא, זאת אומרת, זה בא בחשבון בתפריט, וככה יש איזשהו שיקול דעת, אני לא מורעבת, אני אוכלת המון. אוקיי, זה הדבר החשוב, כן, לבנות שאידו את זה. כן, וזהו, והיחס האישי, וזה שמתקשרים, וכל... כן, כן, אין בעיה, ותמיד כאילו, תמיד זה בנחמדות וברצון טוב, וממש כיף לי להגיע לכאן. מצוין, תודה רבה לך, טל אשכנזי. תודה. להתראות. ביי. שלום אביב. שלום קובי. מה דעתך על שיטת ההרזיה והחיתוך של דוקטור קובי עזרא? קודם כל ברצוני להגיד לכולם, כבר עם ועדה, שידעו שהשיטה של קובי עזרא עובדת בצורה בלתי, באמת, ברמות שאין לתאר, ההוכחות רואים אותן. אני מאוד מרוצה, מאוד, מאוד מרוצה. וממליץ לכולם לבוא ולהתנסות ולראות על בשרם, אין דרך אחרת להוכיח את זה. זה נכון, מצוין. מה דעתך על דוקטור קובי עזרא בהכירותך איתו באופן אישי בקליניקה? קובי, קודם כל אני מכיר אותו המון זמן. ארבע שנים אני מכיר אותך. ומן הסתם, אם לא הייתי מרוצה לא הייתי חוזר, כמו בכל דבר אחר, לקוח לא מרוצה לא חוזר. כמו שאתה רואה, אני שולח לך המון לקוחות שגם מרוצים מן הסתם, והקהל הולך וגודל. ולא חושב שאי פעם אני אשיג, גם שצברתי את הידע והניסיון די, אבל לא חושב שאני אשיג את הייעוץ איתך ואת ההתנסות ואת הידע שלך, לא, זה לא ברגל, ולא חושב שאני אשיג את זה אי פעם, גם עוד 10 שנים. מעולה, תודה רבה אבי. בבקשה. תודה, ביי. שלום גיא. עלה. בוא תציג את עצמך על הצופים שלנו. גיא מאירי, בן 26, מתל אביב. אוקיי, גיא. מה דעתך על שיטת ההרזיה והחיתוף של דוקטור קובי עזרא? אני ממליץ עליה בחום. אני מתאמן כבר למעלה מ10 שנים ומכיר את קובי אישית כבר איזה 6 שנים, משהו כזה. תוצאות כאלה, אני לא מאמין שאפשר לקבל בכזאת איכות ו... במהירות אפשר להגיד. במהירות כמובן, כן. אוקיי.
קיבלת תגובות מהחבר'ה, מסובבים אותך, ראית שינויים בגוף, בוא תספר קצת יותר. למרות שאצלך ישר ראינו קוביות בבטן עכשיו. נכון. השינויים המיידיים, אי אפשר לפספס אותם, זהו, וזאת למרות ארוחת חג של שבועות, של ארוחת... זאת למרות חריגות וארוחות, אפשר לעשות הכל, לאכול מכל מה שאוהבים, וזה העיקר שאתה בידיים של מומחה, כמו קובי. אוקיי, מה דעתך על קובי עזרא בהיכרותך איתו באופן אישי בקליניקה? קודם כל, מומחה גדול לתחומו, הידע שלו זה כמו אנציקלופדיה מהלכת. בכל מה שקשור לחיתוב הגוף, עלייה במסת שריר, תזונה. בנוסף, אני גם מכיר את קובי אותך כאדם ישר מאוד. ושני הדברים האלה לי מאוד חשובים. והם הביאו אותי לתוצאות. מצוין. אז תודה רבה לך. בשמחה. להתראות. אוקיי, בואו תקבל את שרירי הבטן. בהחלט נראה ורואים קוביות יפות. אוקיי, בסדר. אתה עושה דקות על המצלמה, משהו? אין, כאילו ככה? כן, למשל. יפה. בהחלט רואים שינויים. היי אורן, שלום. אהלן. בוא תציג את עצמך למצלמה. אורן, תל אביב, מאמן כושר. לעתיד שרירן. לעתיד. אוקיי, בסדר. מה דעתך על שיטת הרזייה והחיתוב של דוקטור קובי עזרא? בהתחלה אני באמת הסתכלתי על התפריטים ואני אמרתי מה עובר בן אדם בראש, אבל אחרי שכאילו חן ניסיון די עצום, אפילו שאני לא מבין מה רוצים לחיים שלי, אני רואה את התוצאות, אני פשוט אומר לעצמי, זהו, הוא קוסם, הוא פשוט קוסם, אין מה לעשות. אוקיי, מה נעדך לדוקטור קובי עזרא בקירות החיים איתו באופן אישי בקליניקה? אחלה של בן אדם, באמת שומע הכל, מקשיב לכל, נותן עצה וטיפים לכל דבר, בן אדם שאפשר לסמוך עליו בעיניים עצומות, בן אדם שאפשר, באמת, חבר טוב, הכל, באמת, אחלה של בן אדם. תודה רבה. בכיף. תודה. להתראות. תודה. ביי ביי. שלום. שלום. בוא תציג את עצמך למצלמה. שלום, שמי אמיר בושרי. שלום לך אמיר. מה דעתך על שיטת ההרזייה והחיתוב של דוקטור קובי עזרא? שיטת ההרזייה, מהניסיון שלי, שיטה מאוד מאוד עוזרת ומאוד נוחה ומאוד מאוד קל להתמודד איתה, ותוצאות בהתאם. כמה אחוזים איבדת סך הכל? אני התחלתי עם 26 אחוז שומן, משהו כמו לפני בערך 3 חודשים. כרגע אני 17 אחוז שומן, רואים פסים ברגליים כמו שראינו, קוביות, אני נהנה מכל רגע ולא רוצה לעצור. אוקיי, ומה דעתך לדוקטור קובי עזרא בהיכרותך איתו באופן אישי בקליניקה? קודם כל, דוקטור קובי עזרא הוא כמו חבר, הוא מקשיב לך, הוא מתייעץ איתו כל דבר, וההיכרות שלו עם החומר היא ממש בצורה בקיאה לחלוטין, שאתה יודע שמה שהוא אומר לך, זה מה שאתה צריך לעשות. לא יותר ולא פחות מזה. אוקיי, מצוין, תודה רבה. להתראות. תודה רבה. ביי. אוקיי, תקבל את הרגליים? איך, ככה? כן, תרים את הרגל כאילו ככה. תרים אותה קצת. למעלה, להעביר, כבץ אותה עכשיו, חזק. עכשיו תיישר אותה, תעשה שריר. רואים, רואים, רואים את זה.